האם זה ייתכן? האם הסורים מעגלים אחריי? תסתכלו, 30 צפיות מסוריה בזמן שאני מקליט את הדבר הזה, כי 18% מתוך 170, שזה כמות הצפיות שיש עכשיו לסרטון הזה, זה יוצא 18% מתוך 170, זה יוצא 30.6, אבל אין רבעי אנשים, מה שאומר שנעגל את זה ל-30, מה שאומר שיש 30 מרגלים סורים שצופים בערוץ שלי. יש גם מארצות הברית, אל תדאגו. אני חושב שזה בגלל שהתחלתי לעשות את הערוץ כשהוא היה ממש בהתחלה, הוא היה באנגלית. בגלל שאני מציע לו כל כך בארץ, אז כן. חשבתי שזה יהיה יותר פולרי אם נעשה את זה באנגלית, אבל הדיבור הרג אותי, למרות שאני ממש מתגעגע לעשות את זה שוב באנגלית. לא זוכר זה, כי יש לכתוב את זה אצלי באנגלית. כן, כן. ואם אתם שואלים את עצמכם למה הקול שלי כזה, זה כי אני לא מרגיש טוב, אני חולה. טוב, ביי. אני לא הולך לעשות משהו מטומטם. פשוט שכחתי לעשות שיער בציור הזה. אם אני לא מרגיש טוב, שכחתי אפילו לעשות שיער. כן, שכחתי לעשות לו שיער. טוב, תהנו, ביי. תהנו.